היי אנשים, אני תות ולידי נמצאת בננה, ונראה לי שהבנתם שביחד אנחנו תות בננה. הנושא של היום הוא סמיילי, או איך שקוראים להם עכשיו, אימוג'י. מה הקטע? אימוג'י נוצר כדי להעביר מסרים בוואטסאפ בצורה יותר קלה. אז מה אני אמורה לדעת ששולחים לי קקי מחייך? מה, שהוא צריך לשירותים? ומה הקטע עם האימוג'י של הכתר? מה את חושבת, שאת מלכה? אבל שתדעו שזה יכול לעבוד עם הצד השני. תגידי, הבנתם? כאילו אני המלכה, רק אני. תגידו, ומה עם הגולגולת? מה זה אמור להביע? אתה עומד למות? אתה רוצה שאני אמות? בקיצור, תביאו את הרגשות שלכם בכתב. כדי שאחרים יבינו ולא רק אתם. כי אולי אותך זה מצחיק, אבל אותם זה לא. טם טם טררם. כאילו התכוונתי שאתם תקראו את זה כמצחיק, אבל את האחרים זה יעלים, כאילו, הבנתם? הרסת את הבדיחה בננה, הרסת את הבדיחה. טוב, לא משנה. אז ביי! ביי!